היי לכם, אז החלטתם להקים קבוצת כדורשת חדשה. בווידאו הזה אני אתן לכם 10 טיפים והרגלים שכדאי לכם לסגל לעצמכם ברגע שאתם מחליטות להקים קבוצה שכזאת. וגם אם אתם כבר קבוצה שהתחילה להתאמן, אני מניח שהווידאו הזה יעזור לכם לסגור עוד כמה פינות. בואו נתחיל. היי שוב, אני לוני וברוכים הבאים לערוץ. כאן תוכלו למצוא מגוון רעיונות, טיפים, סקירת תרגילים ומשחקים ועוד, כל מה שיכול לעזור לשחקניות, מאמנים, שופטי כדורשת וכל מי שבעצם מעניין אותו הענף הזה. היום אני אדבר איתכם על כמה רעיונות וטיפים שבמידה ותחליטו לסגל אותם כהרגלים קבועים בזמן האימונים והמשחקים, אני מניח שיהיה לכם קצת יותר קל להתקדם, בטח אם אתן עדיין בשלבי תכנון והקמת הקבוצה, וגם אם כבר התחלתם את הפעילות ואתם ממש בהתחלה, אני מניח שכל מה שתראו ותשמעו כאן יעזור לכם בצורה כזו או אחרת. אני ממליץ לכם להישאר עד סוף הוידאו, שם, בנוסף ל10 הטיפים, אתן לכם עוד טיפ בונוס חשוב, שכדאי לכם לאמץ על מנת שתצליחו יותר בקלות ולאורך זמן. הטיפ הראשון מתייחס לחימום שלפני האימון והמשחק. בין אם אתן שחקניות ללא רקע וללא עבר בספורט תחרותי או לא תחרותי, וגם אם אתן כאלה שבעבר התחרתן בצורה יחידנית או קבוצתית, אל תזלזלו בחימום שלפני האימון או המשחק. זה לא צריך להיות חימום של חצי שעה, מספיקות בסביבות 10 דקות של חימום הדרגתי שעובד על כל הגוף ויכין אתכן היטב לאימון או המשחק הנוכחי. נקודה חשובה בנוגע לחימום שחייבים לציין, שבמידה וקיימות שחקניות בקבוצה שהן בגיל מבוגר יחסית, אני לא אנקוב באיזה גיל, כי כל גיל יכול להיות צעיר יותר או מבוגר, תחליטו אתן, אבל עדיין, במידה וקיימות שחקניות כאלה, חשוב להדגיש את החימום כמה שיותר, כי ככל שמתבגרים, הגוף צריך יותר הכנה ויותר חימום לקראת הפעילות הקרובה. הטיפ השני שלי אליכן, והרגל נוסף שכדאי לכן לסגל בתור קבוצה חדשה או קיימת, הוא לקבוע איזושהי תנועת עידוד קבוצתית שתקרה בתחילת אימון, בסוף אימון, בתחילת משחק, באמצע משחק או בסוף משחק, בין אם קיבלתם נקודה לטובתכן או לרעתכן. תנועת עידוד שכזו שיכולה להיות בין היתר ושהיא גם הכי נפוצה, היא לשים ידיים כולן ביחד במרכז מעגל וליצוק איזושהי קריאה חזקה שתכניס את כולן לעניינים, גם את השחקניות שעולות למגרש בהרכב וגם את אלה שנשארות על הספסל. כך זה יוצר בעצם איזושהי נקודת איפוס והתחלה שלא משנה מה קורה על המגרש או באימון, כולן מתחילות מאותו קו, באותה רמת אנרגיות ומשם ממשיכים הלאה. תנועת עידוד שכזו יכולה לעזור בהרבה מקרים, גם במצב שבו שחקנית ביצעה איזושהי טעות ואתם בעצם מתאספות כולן ביחד ואומרות לה לא נורא, לא קרה שום דבר, מתחילים מההתחלה וממשיכים הלאה. יהיו בטוחים שתנועת עידוד קבוצתית שכזו תכניס בחזרה את השחקנית שעשתה את הטעות למעגל חיובי, כאילו שלא קרה שום דבר ואפשר להמשיך הלאה בכל הכוח ובצורה חיובית. 4 הטיפים הבאים שאני אגע בהם כאן מדברים על היחסים בין השחקניות לבין עצמן ובין השחקניות למאמן בזמן האימונים והמשחקים. הטיפ השלישי מדבר על הכבוד שכל אחת אמורה לתת לחברתה, לא משנה מי יותר טובה, מי פחות טובה, מי יותר ותיקה, מי פחות ותיקה, למי יש רקע בענף ולמי אין. ברגע שתדעו לעשות את זה בצורה טובה ועקבית, כל שחקנית באשר היא תדע שהיא חלק בלתי נפרד מהקבוצה, ולא משנה מהי הרמה שלה, כולן ידאגו שגם היא תתקדם באותו קצב כמו החברות שלה לקבוצה. במידה ועדיין יהיו שחקניות שמתקשות להתקדם באותו הקצב, תדאגו לעזור להן להתקדם כמה שאפשר בתור חברות ושחקניות, ולעודד אותן איפה שאפשר וכמה שיותר. בסופו של דבר, כולן משחקות בשביל כולן, וכולן צריכות לדעת ללמוד, לעזור ולשתף את כולן כמה שיותר, בשביל שרמת הקבוצה תהיה אחידה עד כמה שאפשר. אוהבים את הערוץ שלי? יירשמו לערוץ כאן למטה בחינם, וכך תוכלו לקבל עדכונים על סרטונים שיעלו כאן בעתיד. ויש גם דרך נחמדה שתוכלו לפרגן ולעזור לתמוך בערוץ. תודה. הטיפ הרביעי מדבר על היחס שבין השחקניות לבין המאמן או המאמנת שיש בקבוצה שלכם. תזכרו תמיד שמטרת המאמנים היא לקדם את השחקניות ואת הקבוצה בצורה הטובה ביותר, ואף מאמן לא מגיע במטרה לפגוע, לזלזל או לעכב התפתחות של קבוצה כלשהי, לא משנה באיזה רמה ובאיזו מסגרת היא מתקיימת. אף פעם אל תיקחו הערה כזאת או אחרת של מאמנים בצורה אישית. בסופו של דבר המטרה היא מקצועית בלבד, ואף מאמן לא יגיד משהו כדי לפגוע בכן, בטח לא בכוונה תחילה. בסופו של דבר, את אותה רמה של הערכה, כבוד ושיתוף פעולה עם המאמנים, תוכלו לקבל בחזרה באותה מידה מצד המאמנים. ואין דבר טוב יותר בקבוצת כדורשת, כמו בכל קבוצת ספורט אחרת, כאשר שני הצדדים מכבדים אחד את השני בצורה מיטבית, ודואגים לקדם את הקבוצה בצורה הטובה ביותר. טיפ מספר 5, וזה כבר כשאתן נמצאות על המגרש ומגיעות למשחק ליגה בעיקר, כבדו את השופטים.
השופטים הם הסמכות העליונה והיחידה במגרש, וכל מה שהם יקבעו זה מה שיקרה, גם אם הם טועים לפעמים. והם יטעו. במידה ודרושה העברה כלשהי לגבי פסיקה או שריקה של השופט, תמיד ניתן לפנות אליו בעזרת הקפטנית, או שהמאמן יכול לפנות למזכירות לכל בירור רלוונטי, על מנת שתוכלו לקבל את כל המידע שפספסתם או שלא הבנתם. הטיפ השישי הוא שאל תשכחו גם לכבד את הקבוצה היריבה. לא משנה מי היא הקבוצה ובאיזה מסגרת פגשתם אותה, בין אם זו קבוצה שאתן אוהבות יותר או אוהבות פחות, לא משנה אם זה אחרי ניצחון או אחרי הפסד, כבדו את הקבוצה היריבה, וזה אומר ללחוץ את הידיים של השחקניות היריבות בתחילת המשחק ובסופו, ובמידה וקורה איזה משהו מיוחד במהלך המשחק, גם כאן דאגו לשמור על רמת כבוד מינימלית, על מנת שהמשחק ימשיך על מי מנוחות ולא יגרום לוויכוחים ודברים שלא צריכים לקרות במהלך משחק. טיפ מספר 7 הוא לגבי משהו שלא מייחסים אליו כל כך הרבה חשיבות, אבל לפעמים הוא מעניק נקודות מיותרות לקבוצה יריבה רק בגלל חוסר תשומת לב של שחקנית כזאת או אחרת. מה שאני מדבר עליו הוא לא לעצור מהלך משחק ללא שריקת שופט. גם אם אתן חושבות שבוצעה עבירה או משהו לא תקין, אל תעצרו מהלך משחק, בדגש על משחקי ליגה ששם הנקודות חשובות יותר, לפני שהשופט או השופטת שרקו. דבר כזה יעניק ברוב המקרים נקודה לטובת הקבוצה היריבה, ולא משנה אם צדקתן או שלא. לכן נסו להימנע ממצבים כאלה, ופשוט תמשיכו לשחק עד שתשמעו את שריקת השופט הבאה, ואז תעצרו. טיפ מספר 8 שמתאים גם לאימונים וגם למשחקים הוא שתנסו לנצל את כל 3 הנגיעות שיש לקבוצה בכדור לפני שאתן חייבות להעביר אותו מעבר לרשת לכיוון הקבוצה היריבה. זאת אומרת, אל תמהרו להנחית את הכדור הראשון שמגיע לשחקנית שתופסת אותו, וגם לא תמיד חייבים להעביר את הכדור מעבר לרשת בנגיעה השנייה שלכם. אולי במסירה השלישית הכדור יגיע לשחקנית שנמצאת בעמדה יותר טובה או מול שחקנית הגנה פחות טובה, וכך יהיה לכם יותר קל כקבוצה לעשות נקודה יותר קלה ויותר יעילה. חוץ מזה, שככל שיהיו יותר נגיעות בכדור במהלך התקפה, כך יותר שחקניות בקבוצה שלכם יהיו שותפות למהלך ולא רק 1 או 2. נקודה נוספת חשובה שקשורה לעניין ומופיעה גם בחוקה, ש3 הנגיעות שאני מדבר עליהן לא כוללות מצב שבו שחקנית שלכם חסמה את הכדור ולאחר מכן הכדור ניתז לשחקנית נוספת אצלכם. תזכרו ש3 הנגיעות מתחילות אחרי החסימה ולא כוללות אותה. אז אל תמהרו לספור 3 נגיעות כולל החסימה, כי החסימה לא נחשבת. הטיפ התשיעי שיעזור לכם גם כשחקניות וגם כקבוצה להגיע למהלכים טובים, יעילים ולפעמים גם יצירתיים יותר, הוא שאל תתרגלו שאת המסירה השנייה נותנים תמיד לשחקנית בעמדה 3, וזאת העמדה האמצעית בקו הקדמי על הרשת. ככל שתלמדו למסור כדור לשחקנית שנמצאת בעמדה המתאימה, זה יכולה להיות השחקנית בעמדה 2, 3 או 4, כך תוכלו לפתח ולייצר מצבים נוחים, יעילים ומגוונים יותר בדרך להתקפה ולנקודה הבאה שלכם. גם לקבוצה היריבה יהיה יותר קל ללמוד אתכם כקבוצה ואת המהלכים ההתקפיים שלכם אם הם ידעו שהמסירה השנייה הולכת אוטומטית לשחקנית בעמדה 3. לכן נסו ליצור מצבי מסירה ומסירות לשחקניות שונות בכל מהלך על מנת לגרום לקבוצה היריבה לעבוד קצת יותר קשה בהגנה ושיהיו פחות מוכנות למהלך הבא שלכם בהתקפה. הטיפ העשירי והאחרון שלי אליכן הוא, במידה ואתן צריכות איזושהי הבהרה, הסבר או עזרה מהמאמן, אל תהססו לפנות אליו בצורה מכובדת, בצורה כלילה, לא צריך לעשות את זה באופן רשמי, אבל כן תדאגו לראות שהמאמן זמין ויכול לשמוע את הבעיה, את הטענה, את הבקשה שלכם, על מנת שיוכל לענות לזה בצורה הטובה ביותר. במידה והמאמן לא זמין ולא יכול לענות לכם באותו רגע, ניתן להיעזר תמיד בקפטנית או ראש הקבוצה על מנת להעביר את המסר למאמן, וכך הוא יוכל לפתור את זה בצורה היעילה והמהירה ביותר. בתחילת הסרטון הבטחתי לכם טיפ בונוס, והנה הוא מגיע, אבל לפני זה אני אשמח שתעשו כאן לייק למטה מתחת לוידאו במידה ואהבתם את מה שראיתם עד עכשיו. טיפ הבונוס שאתן לכם עכשיו, אני מקווה שתיקחו איתכם לאורך כל הדרך בענף הכדורשת וגם בכלל בחיים. והנה הוא מופיע כאן ממש מאחוריי ואומר שהעצלנות היא לא אסטרטגיה. וזה אומר שכל דבר שתעשו בתחום הכדורשת בעיקר, כי על זה אנחנו מדברים כאן, אל תתעצלו לעשות אותו, גם אם הוא קשה, גם אם אתן פחות אוהבות אותו, כי בסופו של דבר הוא לטובתכן גם כשחקניות וגם כקבוצה. וזה בהחלט יעזור לכם להשיג את המטרות והיעדים שתציבו לעצמכם בתור שחקניות ובתור קבוצה. במידה ותרצו להישאר מעודכנים בתכנים ובסרטונים הבאים שיעלו כאן בהמשך, אני מזכיר לכם להירשם בלחיצה על הכפתור האדום ועל סימן הפעמון שנמצאים כאן ממש מתחת לוידאו. מקווה שנהנתם, ואל תשכחו גם לשתף את החברים והחברות שלכם. עד הפעם הבאה, נתראה.